ואם השיר הזה נשמע לכם מוכר זה רק מפני שעוד אותו חלום נשאר מזל טוב למי? לסבתא אמירה מה יש לסבתא אמירה? יום הולדת בת כמה היא? בן שלוש היא בן או בת? בת ובת כמה היא? בת שלוש? כן כן? אז מה, אז נרים אותה שלוש פעמים? כן שלוש פעמים? ומה נשים לה לעוגה? מה נכתוב? סבתא אמירה סבתא אמירה, מה רואי אומר? תסתכל למצלמה, רואי סבתא אמירה לסבתא אמירה יש יום הולדת? כן ומה נאחל לה? עוגה נאחל לה עוגה? בת כמה סבתא אמירה? בכמה? היא בת 65 ואנחנו בינתיים וחצי אז מי יותר גדול, סבתא אמירה או נדב? סבתא אמירה ומה נגיד לה? מה אתם מכינים? אנחנו בלונים ולמי אתם מציירים את הציור? לסבתא אמירה אתם עושים לה מתנה? כן לכבוד מה? למי? לסבתא אמירה מה יש לה? יום הולדת ומה אומרים לי מי שיש לי יום הולדת? מזל טוב בת כמה היא? היא ילדה סבתא אמירה? בת כמה היא? היא בת 65 בת ומה רואי אומר לסבתא אמירה? יום הולדת אני אמירה ומה? איזה הוגה נעשה לסבתא אמירה? מה זה? סבני איזה הוגה נעשה? סבני ספידי נעשה הוגת ספידי? כן ואיפה היא עכשיו סבתא אמירה? איפה היא עכשיו? סבני איפה היא סבתא אמירה עכשיו? היא בבית שלה? סבני סבתא למי? סבתא איזה סבתא? אמירה למה? מה יש לה? יום הולדת ומה אתה מאחל לה? עוגה עוגה, איזה עוגה? איזה ומי עוד יש יום הולדת באותו יום כמו סבתא אמירה? למי? למי? לעדנה לעדנה, נכון? כי עדנה, מה היא של סבתא אמירה? עכשיו, זו של עדנה מה היא? מה היא עדנה של סבתא אמירה, רואי? תאומות עם תאומות, נכון. מי עוד אתם מכירים שהם תאומים? אני ורואי אתה ורואי ומי עוד? מי? אבא אבא הוא תאום? כן של מי? של רואי ולדה אבא הוא תאום של רואי ולדה? מה אומרים שלסבתא יש יום הולדת? מזל טוב אז אל תם לסבתא אמירה? כן גם גיא אומר? איך גיא אומר? מזל ל... אמירה יש לה יום הולדת, אתה יודע בת כמה היא? כן בת 65 כן תגיד לה יום הולדת 65 שמח תגיד לסבתא גיא תגיד לסבתא יום הולדת שמח תגיד לי פה, אני אמסור לה אחר כך. איזה סבתא? היא הלכה רגע, תגיד לה יום הולדת שמח ולמצלמה שסבא יוכל להראות לה. מה יש לסבתא אמירה? מה יש לסבתא אמירה יום? יום הולדת, נכון. ומה את עושה לסבתא אמירה ליום הולדת? מה את עושה לה? צי? ציור ליום הולדת של סבתא אמירה? איזה צבע את משתמשת? איזה צבע זה? ירוק! ירוק? מה ירוק? מה את מציירת לה? דשא? ים ים את מציירת לסבתא אמירה? כן
יופי, ומה אומרים לסבתא אמירה ליום הולדת? מזל? מזל טוב. סבתא? סבתא? אמירה, נכון. אז מה אומרים לה ביום הולדת? מה אומרים לה יום הולדת, אה? מה? ומזל? מזל טוב. את רוצה לשלוח לה נשיקה? כן. כן? תשלחי לה נשיקה באוויר. רוצה לשלוח לה נשיקה? כל הכבוד. תשאי לה שלום שלום סבתא אמירה. תשאי לה שלום שלום סבתא אמירה. ביי ביי. אני לא יכול כבר דיתן, לא רוצה עם אבי. עוד רוגש ומבקש